ויעל משם באר שבע, וירא אליו אדוני בלילה הוא, ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא כי איתך אנוכי, וברכתיך והרבתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. ויבן שם מזבח, ויקרא בשם אדוני, וית שם אהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר. ואבי מלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מרעהו ופיכול שר צבאו. ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי, ואתם שנאתם אותי, ותשלחוני מאיתכם. ויאמרו, ראו ראינו, כי היה אדוני עמך, ונאמר, תהי נעלה בנותינו בינינו ביניך, ונחרטה ורית עמך, אם תעשה עמנו רע, כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום, אתה עתה ברוך אדוני.